דברים קואליציוניים. זה נכון. רב פרומן, תודה רבה, תודה. סין משקיעה בישראל, סין בונה בישראל. אבל ארצות הברית לא אוהבת את זה. לא, לא, לא. האם נגמרה האהבה, בוא אהובי, בוא רק תן לי יד, געגועים לחיבוקים חמים, נזכרים רק ברגעים יפים. טוב, אני אצטרך לשפשף את הסינית שלי עכשיו, כי נמצאת איתנו פה עורך הדין עדי וייצהנדלר, שהיא מומחית לכלכלת סין. זה כמעט סינית. כן. זה כמו ליבסקינד, רק עוד קצת יותר מסובך. עוד קצת יותר קשה, ומהמכון לאסיה. אם כן, מה שאנחנו מבינים זה שארצות הברית, לפחות בחלק מהדיווחים, מזהירה אותנו, מאיימת עלינו, מעירה לנו. היחסים שלכם עם הסינים זה בסדר, אבל אל תגזימו עם זה. יותר מזה, גם מדברים על דברים ספציפיים. רשת דור חמישי לסולולרי, שאמורה חברה סינית להיכנס להשקעת פה, וכמובן הנמלים הפרטיים, הרציף הפרטי בנמל חיפה. נכון, זה הולך באותו קו כמו שהיה עד עכשיו שראינו באירופה. אנחנו בעצם חלק ממערכה כוללת. יש לנו כבר כמה חודשים מאוד ארוכים איזשהו קרב, מלחמת סחר בין סין לארצות הברית, שזה מצב שבו בעצם ארצות הברית קצת התעוררה, ואמרה, רגע, יש פה מעצמה שגדלה לי מתחת לאף ולא שמתי לב. והיא רוצה לקחת את מקומי בתור המעצמה החזקה בעולם. והיא באמת בדרום אמריקה ובאפריקה היא פשוט משתלטת על תשתיות כמעט בכל מדינה. וגם באירופה וגם בישראל. אנחנו רואים את זה לא רק בתשתיות. גופים סינים שולטים ב-25% מתעשיית ההייטק בישראל. כלומר, כקרנות, גם כקרנות השקעה, כן. כן, אבל התירוץ הוא לא תירוץ כלכלי. הסיבה היא כלכלית, התירוץ הוא ביטחוני, ריגול וכל מיני עניינים מהסוג הזה, נכון? נכון. יש לנו פה את הזווית הביטחונית שאי אפשר להקל בראש. כלומר, הסינים הם מאוד אסטרטגיים, וכשהם פועלים, הביטחוני פועל לצד העסקי, הפרטי תמיד פועל לצד האינטרס הלאומי. חוק המודיעין הלאומי של סין קובע במפורש שכל אזרח וכל גורם פרטי בסין מחויב לחוק הזה ומחויב לסייע בפעילות מודיעינית ויזכה לגיבוי של הממשלה. ולכן אם אתה עושה למשל דור חמישי של סולולרי שהסינים מייצרים לך, יש סיכוי שכל השיחות של כולם עוברים גם לסינית ולמתרגמים מצוינים מעברית. יש לך סודות? מה אני רוצה להיות ראש ממשלה? אבל בואו לא נשכח שגם האמריקאים, החברות האמריקאיות מעבירות את המידע ל-NSA. רגע, עוד רגע נמשיך, עדי איתך, אבל עמיחי שטיין, כתב הדסק המדיני שלנו, עמיחי שלום, איך רואים את זה בצד שלנו? את ההזהרה, איך מתייחסים לזה? קודם כל, הזכרת האמריקנים, אין הרבה נושאים בעידן טראמפ בעצם, בכלל אין נושאים אפשר להגיד בעידן טראמפ, שהישראלים והאמריקנים מתעמתים עליהם בפומבי. זה הדבר היחיד שבעצם אתה יכול למצוא את האמריקנים אומרים חד משמעי, גם בפומבי מהבחינה הזאת ייפגעו כל הנושא של השיתוף פעולה המודיעיני מהבחינה הזאת. אם תמשיכו את השיתוף פעולה עם הסינים, זה לא פגישות עם בולטון, זה לא פגישות עם פומפאו, ועכשיו זה גם עולה בפגישה עם טראמפ. היום, אגב, מאיר בן שבת ייפגש עם היועץ לביטחון לאומי בולטון, וגם שם זה יעלה. מה אומרים בישראל? יש פה עימות בין משרד האוצר לבין עכשיו בוא נגיד ככה, אם אתה לוקח את הדברים שנתניהו אומר בפומבי, סגן נשיא סין היה פה לפני כמה חודשים, נתניהו אומר בפומבי, אנחנו מברכים על ההשקעות הישראליות, אבל לפחות שוב, בדיוני קבינט של החודשים האחרונים, יש את כל הנושא של הקמת הוועדה לבחינת ההשקעות זרות בישראל. כלומר, או שזה האיום האמריקני, או שזה ההבנה הישראלית מהבחינה הזאת מצד גורמי הביטחון. בישראל כן איכשהו מנסים לנסח איזה משהו שיבחן את הנושא הזה. אבל שוב, בפומבי, תראה בביקור עם סגן נשיא סין, ראש הממשלה אומר, אנחנו נשמח שאתם משקיעים, שמחים שאתם משקיעים, אנחנו רוצים שעוד תמשיכו להשקיע בחדרי חדרים, מה שנקרא, בישיבות... אמריקה יותר חשובה בעדיין, ברור. האמריקנים שמים את זה לגמרי מהבחינה הזאת על השולחן, הם לא מסתירים את זה שהם לא מרוצים מההשקעות הסיניות בארץ. כן, כמה גדול הסחר שלנו עם סין? סין היא השנייה בגודלה אחרי ארצות הברית. אנחנו גם מוכרים שם בטח, לא? סין היא השנייה בגודלה אחרי ארצות הברית. שזה אומר מה במספרים? אין לי את המספרים כרגע, אבל המספרים הם מאוד משמעותיים, ואני יכולה להגיד שכרגע, כשראש הממשלה נמצא בפני הדילמה הזאת, זו דילמה שהיא מאוד משמעותית, כי יש פה משהו שהוא גם האינטרס הכלכלי כרגע, ויש פה גם משהו שהוא אסטרטגי לטווח הארוך.
לא עם ארצות הברית אנחנו רוצים להסתכסך, אבל גם לא עם סין. ברור, וצריך להזכיר שהיה לנו כבר סכסוך מאוד מפורסם עם סין בעשור הקודם על מטוסי הפלקון, ואף פה מנכ"ל משרד הביטחון, עמוס ירון, וביטלנו את העסקה, שילמנו פיצויים לסין, כי מה שאמריקה אומר בינתיים, עדיין, ארצות הברית היא הכוח המשמעותי ביותר והשותפה האסטרטגית של מדינת ישראל. נראה לי שלמשל אפשר לבנות לחברות אמריקאיות, הם אלה שיעשו אולי את הדור החמישי פה, ולא חברות אגב, לא רק ישראל מסתכסכת, אפשר להגיד את זה עם ארצות הברית בתחום הזה. אנחנו רואים מדינות נוספות שאמריקה מעבירה להם, אתם תתקינו את הדור החמישי הסיני, אנחנו לא מתכוונים לשתף אתכם בכל מיני... מה, וואוי יצא מחוץ לחוק בארצות הברית, זה לא... יש מדינות אחרות בהמשך לדברים של עמיחי שהן נמצאות בדילמה הזו עכשיו? כמובן, ואנחנו רואים שאיטליה עכשיו לקחה אפילו צד לכיוון הצד הסיני, למרות לחץ מאוד מאוד חזק של ארצות הברית. יש הרבה מאוד מדינות שנמצאות בדילמה הזאת. כי אצלם האמריקאים לא העבירו את השגרירות לרומא. זה בגלל מרקו פולו אמר להם, תשמעו, אני אסדר לכם את כל העניינים בסין. כי בסופו של דבר הם היו צריכים את האינטרס המיידי. עכשיו, כשאנחנו מדברים מול הסינים וכשאני עובדת עם הלקוחות ואנחנו מנסים לנתח עסקאות, אנחנו תמיד מנסים להסתכל גם ברמת המקרו וגם ברמת המיקרו. כאילו את בעד הסינים. אני ברוב העסקאות שהצגתי את הצד הסיני. יאללה, אז אני קלטתי. וכשאתה רואה פה את הסינים בונים את המנהרות, ובונים את הנמלים, ובונים את הרכבת, אז אתה מבין שהם עושים פה... אני מבין, אבל אני גם רואה מה קורה בעולם, אני רואה מה קרה בגואטמלה ובאקוודור, ובהקמה של הסכר, וגם לא תמיד זה... והיום באפריקה... והיום באפריקה, והשתלטות על כל משאבי הטבע, שאפריקה משעבד את עצמה בשביל עתיד סיני. יש פה דברים, זאת אומרת, יש פה דבר מעניין היסטורי. הסינים מעולם במשך תקופות לא יצאו החוצה, הם לא היו אימפריאליסטים. נכון. גם זה אחד הדוגמאות הכי טובות. והם עדיין מצהירים שהם לא יהיו. אבל כשאתה קונה את כל העולם... וברוך השם לנו אין משאבי טבע יותר מדי שהם יכולים להשתלט עליהם. אבל עורך דין וייצנדר, כשהם קונים בכל העולם, ומתחיל להרגיש בתחושה שאנחנו מעצמה עולה שמאתגרת את ארצות הברית, שמחזיקה חובות על ארצות הברית, מאוד מעניין יהיה פה בסוף. איך זה ייגמר הסיפור הזה מבחינתנו? מה אנחנו עושים עכשיו? אני חושבת שהסיפור הזה עוד מאוד מאוד ארוך. צפוי לו סוף שימתח כמו מסטיק, כבר כשהתחילו הקרבות האלה זה היה מאוד מאוד צפוי, ולדעתי, לפי הניסיון וההיכרות שלי עם הסינים לא יפסידו במערכה הזאת, אבל ארצות הברית, בגלל שהיום יש לה את ההנהגה של טראמפ, היא גם תצא עם ניצחונות, עם הישגים מאוד... כולם ינצחו, אנחנו נפסיד. עמיחי, מילה אחרונה? קודם כל, אתה יודע מה זה ועדות בישראל. זה המסטיק הכי מרוח שיש, אבל יכול להיות שמה שיגידו, מה שהיה עד עכשיו אוקיי, מכאן ולהבא קצת נסתכל על זה אחרת. בוא נגיד לך, ועדות, לא ועדות, אף אחד לא ייכנס לקרב מול ארצות הברית עכשיו. במיוחד בעידן טראמפ, על רקע... לחלוטין ב100%. קשה את הסיפור הזה. לא, להפך, אני מודאג. עורך הדין עדי וייצנדלר, תודה רבה לך, עמיחי שטיין. לא כמוך. תודה רבה.